שפרעם, ירח זורח, מה מתחבא לנו כאן? בתוך שכונת מגורים, פנינה ארכיאולוגית מדהימה. מערת קבורה ביזנטית מאותרת. האלפא והאומגה, אני הראשית, אני האחרית. איתורים מאוד ייחודיים, רימון, מעין פרצוף, אריה, שפה הושחת, שריגים וגפן, דג, ציפור, וכל זה בתוך שכונת מגורים מוזנח ביותר. תראו מה קורה למערה הזאת, הייתם מאמינים?